פרידה, אתה מתגעגע? זו שאלה מיותרת. למה? נקרא להתגעגע. מה? טוב. אני השלמתי עם זה, זהו, יודע שלא מתים בבת אחת, לא מתים, אחד מת קודם, אחד מת השני, זהו, הגורל. אתה פוחד מהמוות? אני ממוות לא מפחד. שהוא יפחד ממנו. אני ממוות מפחד. ממה כן? ממוות שאני פרדן, פרומוות שאני פרדן מפחד בדרך כלל, ממוות אני לא מפחד. ממה כן? עכברים. אני מפחד להגיע לבית עכבר. מה זה? זה אני מפחד. זה, מזה אני מפחד, אגיד לכם את. מה זה? זה בית החולים שלנו, בית הסקנים. הייתי עם פרידה, הייתי כשנה שם, היום ונורא לראות את זה. זה אנשים שכולם אתה מכיר, כולם היו חברים שלך, כולם פעילים ובעלי דעות והכל. פתאום הולכים צמח, לא יודעים מה שעושה, מאיפה כאן הבית שימוש, איפה כאן האיכות. זהו, מזה צריכים לפחד. אתם עוד צעירים, אבל תזכרו, מזה תפחדו גם כן. אבל ממוות אין מה לפחד. פעם הייתי פה בבית קברות, אני כבר לא זוכרת אם זה היה לקבר של אבא או לקבר של סבא פיש וסבתא לאה. ולא הלכתי לקבר של סבתא, אני חושבת שאפילו לא זכרתי שיש פה. אז אני חוזרת לחדר, אז סבא שואל אותי, נו, הלכת לקבר של סבתא פרידה? ביקרת את סבתא פרידה? אז אמרתי לו, כן, סבא. אז הוא אומר לי, ראית את הציצים היפים? ראית את הפרחים? אמרתי לו, כן, סבא, מאוד יפה. אז הוא אומר לי, מייצ'י, אבל עוד לא שמתי שם שום דבר, עוד אין שם שום פרח. פעם כאן עברנו עם השושים, היא אומרת לי, הסתרחתי לשים פרח על האבא שלי, אבל הוא בן כך לא זוכר, לא יודע. זה עושה לך משהו להיות פה? יש בלוי יותר פה.